מה אתם מתארים? מה אתם רואות? תתארו לי. לא, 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 תני לה ליהנות. רגע, המסכה נופלת לה. המסכה נופלת לה, לא? יבא, את רואה בסדר? איזה תגובות מצחיקות יש לכם שלא רואים מה אתם רואות. הבנת, עזבי גם. יו, מה זה, הוא רוקד? אנחנו סובלות פה רוקד? סיימתם? הוא רוקד. סיימתם? נגמר? סיימנו. לא. אוי, זה כן זה. זה מפחיד אותי. יו. זה מפחיד אותי. שיגמר. יואו, זה מדהים. אני בחיים לא עולה על מתקן כזה באמת. בחיים לא עולה על מתקן כזה באמת. אוי, תודה לאל שנגמר. אוי, תודה לאל. תודה לאל. יואו. וואו. יואו, יש לי גם סחרחורת. איבא, אני רואה למסך מה את עושה. יפה, יובל, כמה את פוגעת. זה מגניב, מה אתם שומעות ברקע? שיר! אני שומעת, תנסו לקרקי, זה קרקר לקרקי! אני...